אנחנו לא הולכים למקסיקו. זה סופי עכשיו. הסיבה העיקרית שאנחנו לא הולכים למקסיקו זה בגלל שאי אפשר לעשות התקהלויות גדולות, אז אין לנו הופעה, וההופעה זה חלק מרכזי אצל הטיול שלנו. וזה די חבל, זה אומר שאני אפסיד הרבה חוויות שאני לא אוכל לחוות שוב אי פעם בחיים שלי. אני בחיים לא אוכל להופיע מול קהל של אלפי מקסיקנים היסטריים, כמו שאני יודע שכשהקבוצה שלנו באה להופיע במקסיקו זה קורה, וזה לא ככה בארצות הברית וזה לא ככה בטיואן, וזה לא משהו שאני אוכל לחוות בעצמי כשאני נוסע לבד למקסיקו. אנחנו לא נוכל לפגוש את הנשיא, שבן דוד שלו נסע עם הקבוצה שלנו בעבר. ואני לא אוכל לפגוש את כל המשפחה וכל החברים של החברים המקסיקנים שלנו ביחד עם... אני לא אוכל לראות את מקסיקו ביחד עם שאר הקבוצה. אני אפסיד הרבה דברים, וזה הולך להיות חבל. אבל... מצד שני, אני הולך ליהנות. אני הולך להרוויח הרבה דברים שלא יכולתי להרוויח אם היינו נוסעים למקסיקו. אני הולך... היינו במחנה בשבוע האחרון. כנראה נלך לשמורה אינדיאנית. אנחנו עכשיו בסן דיאגו. אני פוגש אנשים וחווה דברים שלא הייתי חווה אם הייתי במקסיקו. ראיתי את המשפחה שלי, את הבני דודים שלי שגרים בארצות הברית, וצריך להיות, ואני בסופו של דבר הולך להיות עם אנשים מ-22 מדינות ו-90 אנשים, שזה 90 תרבויות שונות בסופו של דבר, וזה בעצם אפס ביגלל, אז זה לא כל כך מהותי בשביל החוויה אם אנחנו במקסיקו או בארצות הברית. צריך להישאר חיובי, ודברים טובים קורים. אז זהו. שבוע טוב.